תשמעו סיפור, חבר'ה, בלקלאבה. אני השבוע מוצא את עצמי, עושה סדר במשרד, עם קורונה, יש זמן, הרבה דברים. ופתאום אני מגיע לאיזו מחברת ישנה, שלא זוכר אותה. תוך כדי אני מקבל טלפון ממישהו שאומר לי שנגמר לו האנרגיה והוא רוצה ככה קצת לעשות איזו שיחת ככה עידוד. ואני תוך כדי אני מסתכל במחברת ואומר לו, וואו. מסתבר שהמחברת הזאת הייתה לפני 12 שנים, הייתי בארץ לחתונה של אח של שרה, והייתי קצת במצב רוח ירוד, לא זוכר אפילו מה היה. נסעתי למורה שלי, רב זלמן, נוטיק מירושלים. ודיברתי, נסעתי איתו ברכב, אני נוהג, ומספר לו ככה על המצב רוח, והוא אומר, תשמע דודו, אחד הדברים הכי חשובים בחיים זה להודות על הדברים הטובים שקורים לנו. והוא לוקח מחברת מהרצפה של הרכב, והוא אומר, הנה, נתחיל את המחברת הזאת, תכתוב כל יום חמש דברים טובים שקרו לך במשך היום. ואיך שהוא אומר לי את זה, אני עוצר את הרכב, מסתכל עליו, ככה בלי כוונה, אני שם לב שעצרתי בול מול הבית של סבתא שלי, שגרה שם לפני 35 שנה, והקטע המיוחד זה שהיא הייתה אצל הרבי מלובביץ' לפני הרבה שנים, היא בכתה על כל מיני בעיות שהיו לה, הרבי רק הקשיב לה. אחרי שהיא סיימה, הרבי הסתכל לה עם חיוך, עם מאור פנים, ואמר לה, נו, אחרי תוכל לספר לי זה משהו טוב שקורה לך, ויצא עם חיוך ועם מסר שחשוב להדגיש את הדברים הטובים. באמת התחלתי מחדש למלות המחברת כל יום עכשיו, עם בעצם חמישה דברים טובים שקרו במשך היום. ממליץ על זה בחום, וזה אולי גם כן הדרך, בהמשך לשבוע שעבר, להצליח לצאת ממצרים. כשאנחנו מתבוננים בטוב, בדברים הטובים, כותבים אותם, זה פועל. שבת שלום, משיח נאו.